היינו בפולין, בוורשה. בוורשה היה שוק ענק מעבר לנהר. וגומרים את השוק, עושים, מצלמים, מתכוננים לצאת, אנחנו רואים 3 מכשפות, כמו באגדות, 3 זקנות מכוערות, מתוועדות ביניהם. זה אי אפשר היה לא לצלם. אז היא ניגשה וידעה מילה אחת בפולנית, סליחה, או המותר, כבר שכחתי אותה, מוז'נה. והיא אומרת מוז'נה, ומתחילה אחת הזקנות קופצת כמו פגז מתותח. מתנפלת עליה, רחל הספיקה להסתובב, לברוח, זקנה אחרת, ואומרת, פיסטה, בקללה פולנית איומה, פיסטה, משהו, שכחתי. קללות נוראות. היו לנו הרבה חוויות. גרמניה מזרחית, כמובן, היה לנו יותר קל בגלל השפה. ביקרנו מכמה מאנשי הצמרת של האינטליגנציה הגרמנית המזרחית. שיחות ארוכות, הבנו המון על הקומוניזם ולמה הקומוניזם קרס. היה איש בשם גיזי, שהיה חצי יהודי או רבע יהודי. אבא שלו היה איש מאוד חשוב במשטר הקומוניסטי הגרמני. והוא הסביר לנו בכמה שעות את כל התקופה. הוא אמר, היינו בעלי רצון טוב מאוד, רצינו להיטיב עם ההמונים. ידענו, הייתה לנו התורה שהסבירה לנו מדוע רע להמונים ואיך לשחרר אותם. והתחלנו להפעיל את זה, וההמונים לא רצו. ההמונים לא רצו שנשפר את גורלם ולהביא להם את גן העדן, אז הם התנגדו. כשהם התנגדו היינו צריכים לדכא את ההתנגדות, אז ההתנגדות גברה. אז דיכאנו עוד קצת, ועד שבסוף היה משטר טרור אמיתי. היה הסבר לדעתי טוב מאוד למה שקרה לקומוניזם בכל הארצות האלה. טוב, אז בסופו של דבר חזרנו. היינו במוסקבה פעמיים. המון חוויות. והוצאנו את הספר. לנין לא גר פה יותר, עם התמונות של רחל. לדעתי זה היה ספר טוב. הרבה אנשים אמרו לי אחר כך, לפני שהם נסעו למזרח אירופה, הם קראו את הספר.